במלחמה הזאת נחשפת שוב ישראל היפה. עשרות אלפי המתנדבים שדואגים להשלים כל חוסר ולמלא את מקום הממשלה, מציפים את הלב בתחושת גאווה ושייכות. אבל לצד יוזמות ההתנדבות יש מי שמנצל את המצב לזרוע שנאה ופחד ולסבך את ישראל בחזיתות נוספות. המשטרה עסוקה, צהל מתוח עד הקצה, ומבחינת קיצוני המתנחלים זה בדיוק הזמן לנצל את המצב ולהתאמר בפלסטינים. מרגע שנחשפו היקפי הטבח בדרום, החלו קבוצות של מתנחלים לצאת בפעולות נקם בשכניהם הפלסטינים. הם פלשו לכפרים, נכנסו לבתים וגם ביצעו ירי חי. עד כה נהרגו 4 פלסטינים מאש המתנחלים. אין כתבי אישום, אין עצורים. זאת חרפה מוסרית, אבל גם סכנה ביטחונית. צהל לא זקוק לחזית נוספת בשטחים. אין סיבה לסכן עוד חיילים ואזרחים ולהביא להתלקחות כוללת. גם בתוך ישראל, השדים הגזענים והאלימים יוצאים החוצה. קבוצות בריונים, משליטות טרור ומשטרת בן גביר? זורמת. משפחות הנעדרים נאלצו לספוג כללות ואיומים לאחר שהעזו להפגין מול הקריה. נרות נשמה נבעטו. מפגינים נגד נתניהו ספגו אלימות מאזרחים והשוטרים שהיו במקום הצטרפו ופיזרו בכוח את ההפגנה. לבית החולים שיבא נכנסו מאות אנשי לפמיליה, חיפשו גם אנשי צוות ערבים, כיללו וירקו, אף אחד לא נעצר. אסור לתת לאירועים המזוויים להרוס את ישראל מבפנים. המשטרה והפרקליטות חייבות להיכנס לתמונה, זה אינטרס לאומי וביטחוני, במיוחד בעת לחימה. הדמעות לא פוסקות, הכאב הוא עצום, הכעס מבעבע, זאת שעת מבחן. לצד הפחד מטילי החמאס והחיזבאללה, אסור שנפחד גם מאזרחים ישראלים שלוקחים עלה או נשק לידיים.